היי לכולם, איזה כיף שהצטרפתם אלינו היום למושב. אז היום אנחנו נדבר על בניית תהליך אונבורדינג שמבוסס דאטה. אצלנו בארגון אנחנו משתמשים הרבה מאוד בנתונים, אוספים דאטה על מגוון רחב של דברים, וחשבנו שיכול להיות ממש נחמד לקחת את המקום של נתונים והתבססות עליהם גם לתהליך אונבורדינג, שאנחנו כמחלקה היינו פחות מעורבים בו, ולראות איזה נתונים אנחנו יכולים להפיק ממנו, נתונים של שביעות רצון, רמת ידע וזמן הפרודוקטיביות של העובד. אז לפני שככה נצלול, אז נעים מאוד, אני נועה, אני גרה ברמת גן, למדתי תואר ראשון בטכנולוגיות למידה ותואר שני בסוציולוגיה. אני 3 שנים עובדת ב-AT&T כאחראית חוויית למידה. בארגון אנחנו 500 עובדים בצוות, אנחנו 3 אנשי צוות במחלקת הלמידה, 2 בישראל ועוד 1 בארצות הברית, ובזמני הפנוי אני אוהבת לטייל, לשמוע מוזיקה, קצת ספורט, פילאטיס ועוד. אז כשהחלטנו בעצם לצאת לדרך עם התהליך האונבורדינג, ידענו שתהליך אונבורדינג איכותי הוא היבט מכריע שמשפיע על מעורבות העובדים, שביעות הרצון ושימור עובדים לטווח הארוך. וכשצללנו ככה קצת יותר לעומק, והחלטנו ככה בתור מחלקה לקחת את הפרויקט הזה אלינו, הבנו שלתהליך האונבורדינג אצלנו במרכז הפיתוח, אין גורם שבעצם מתכלל את כל התהליך. כל עובד חדש שנקלט אלינו לארגון עובר תהליך קליטה שונה. לא התבצעו מדידות, לא היה מעקב תוך כדי התהליך וגם לא אחריו. וזה שלא הייתה מדידה בעצם לא אפשר לנו לדעת אם התהליך אונבורדינג עובד או לא עובד. מה שבעצם הביא אותנו לסיטואציה שיצאנו לתהליכי אונבורדינג מאוד מושקעים, גם מבחינת התהליך עצמו וגם מבחינת הזמן והמשאבים, ובעצם לא ידענו מה יהיה האימפקט של התהליך הזה. אז ככה צללנו ממש לעומק, והחלטנו בעצם לקחת את התהליך אלינו, והדבר הראשון שעשינו בעצם לחלק אותו לאבני דרך קטנים. עשינו דבר ראשון בדק בית, אספנו נתונים פנימיים בתוך הארגון, דיברנו עם מנהלים מגייסים, עם מגייסות, עם עובדים בתוך הארגון, כדי בעצם להבין מה יש היום ומה חסר להם. לאחר מכן יצאנו החוצה, עשינו בנצ'מרקים עם חברות בשוק, כדי להבין מה קורה אצלם והאם יש משהו שאנחנו יכולים לקחת אלינו לארגון ויכול להתאים לנו. אחרי שאספנו את כל הנתונים, גם מבית וגם מחוץ, ראינו מה חסר לנו וקיבלנו החלטה עם מה אנחנו הולכים להתחיל בעצם בתהליך הזה. רתמנו את כל ההנהלה הבכירה, את כל ראשי הצוותים, את כל המנהלים המגייסים שיהיו איתנו, זה גם תהליך שהוא שלהם. והחלטנו לפתח מוצר מינימלי ראשוני שתכף אני אציג לכם אותו, ולראות האם הוא עובד, וכמובן לא נדע אם הוא עובד אם לא נבצע עליו בדיקה, אז התחלנו להריץ פיילוט וביצענו בעצם A/B טסטינג על כל התהליך. אז קצת על הפתרון, אנחנו החלטנו לייצר תהליך קליטה שמורכב מ3 חלקים. החלק הראשון בעצם שבוע אונבורדינג לארגון, שבוע שכל העובדים החדשים בעצם עוברים את אותו הידע הנדרש להם להבנה והכרת הארגון. זה כולל נושאים של בטיחות, של IT, בירוקרטיות, להבין על המבנה הארגוני, על ההיסטוריה של הארגון ועל מגוון התפקידים שיש לנו פה. השלב השני בעצם כלל 5 שבועות של הכשרה לתפקיד. בפיילוט שהזכרתי מקודם, אנחנו יצאנו עם 20 עובדים חדשים לפיילוט הזה, שהם מחולקים ל3 תפקידים שונים, ובעצם נתנו להם הכשרה רלוונטית פר התפקיד שלהם, על מנת שבעצם יוכלו להיכנס לצוותים שלהם וכבר להיות פרודוקטיביים ולתת מהידע שלהם לארגון כולו. השלב השלישי שאותו אפיינו בתוך התהליך שלנו זה בעצם למידה שוטפת, למידה שבעצם מתמשכת לאורך חייו של העובד מהרגע שהוא כבר לא מוגדר כעובד חדש, אבל נמצא איתנו בארגון וממשיך ללמוד בכל השלבים. את כל תהליך ההכשרה הזאת ליוותה פלטפורמת אונבורדינג, שבעצם יצרנו פלטפורמה שהיא אחידה, שהיא נגישה, היא יעילה לתפעול, היא אג'ילית, היא משתנה, היא מותאמת אישית, כל עובד חדש שמגיע מקבל גישה לאפליקציה, ובעצם באפליקציה יש לו חלוקה של החודש פחות או יותר הראשון שלו בתוך הארגון. ביום הראשון כל הדברים הבירוקרטיים שהוא צריך לעשות, כמו ללכת ל-IT, לקחת כרטיס וכו' וכו' וכו'.
בשבוע הראשון, כמו שהצגתי מקודם, בעצם בפירמידה שלנו, של הפתרון, הוא לומד על כל הדברים של הארגון, על ההיסטוריה, על החברה, על המבנה הארגוני, על המיתוג שלנו, ועוד ועוד ועוד, ואחר כך הוא נכנס בעצם ל5 שבועות נוספים של הכשרה, של הכרת בעלי מקצוע בתוך הפרויקט שלו ותפקידים שונים, קורסים וכל מה שהוא צריך בעצם בשביל הקליטה שלו. אז כמובן, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו שמנו דגש ממש חשוב על כל הנושא של המדידות. בעצם אני רוצה לשאול אתכם, מתי בעצם יצא לנו למדוד משהו שהוא מעבר לשביעות רצון, אלא ממש בפועל, לראות את ההתקדמות של העובדים, את רמת ההשקעה שלהם, את רמת השימוש שלהם, ולראות שבעצם ההשקעה שאנחנו השקענו בכל התהליך הזה הייתה טובה ושווה את זה. מה שעוד ככה הצלחנו לראות גם דרך התיעוד של הנתונים וגם עם שיחות עם מנהלים, שהזמן עד הרגע שבו העובד הופך להיות פרודוקטיבי, התקצר בצורה מאוד מאוד משמעותית. אז אם כבר התחלנו לדבר על האימפקט, אז בואו ממש נצלול אליו. לפני שיצאנו לדרך עם תהליך האונבורדינג החדש, הכשרת עובד אצלנו בארגון לקחה סדר גודל של 12 שבועות. בזכות הפתרון שהצענו, הצלחנו לקצר את הזמן הזה. לכמה הצלחנו לקצר אותו? אז הצלחנו לקצר אותו ל6 שבועות. עכשיו, הזכרתי מקודם את הפיילוט ואת ה-AB טסטינג שעשינו. אז אני קצת רוצה לדבר על A/B טסטינג, קצת לסבר את האוזן למי שלא יודע. ב-A/B טסטינג בעצם אנחנו לקחנו 2 קבוצות, בקבוצה אחת לרוב מה שעושים, עושים בה התערבות, ובקבוצה השנייה לא עושים התערבות. אנחנו עשינו התערבות בשתי הקבוצות, קבוצה אחת עברה את הפיילוט כמו שהוא, כולל ההכשרה הצמודה של 6 שבועות, וכולל הגישה לאפליקציית האונבורדינג. בקבוצה השנייה של העובדים החדשים שהצטרפו, לא רצינו לפגוע בתהליך הקליטה שלהם, ולכן אפשרנו להם גישה לכל התכנים לאפליקציה, אבל לא שמנו להם דדליין ולא החזקנו להם את היד לאורך ההכשרה. מה שכן, גילינו שגם בקבוצה הזאת, על פי עדות המנהלים, ה-time to productive היה גם קצר משמעותית מ-12 שבועות. ואם אנחנו מדברים על אימפקט חשוב לא פחות, אז חסכנו לארגון בזכות התהליך הזה כ$200,000, שיכול ללכת להכשרות נוספות ומגוון רחב של דברים שהארגון יכול לתת עכשיו לעובדים. אז קצת על אימפקט על העובדים החדשים. אז ביצענו גם סקר של שביעות רצון בקרב העובדים החדשים, וגילינו שהם מרגישים חלק מהארגון בזכות התהליך החדש. הם הופתעו כמה התהליך היה מפורט וירד לפרטים, הם העידו גם על עצמם וגם על חברים שהם אף פעם לא שמעו על תהליך אונבורדינג כזה, ושיש להם תחושת מסוגלות ומוטיבציה שמבחינתנו זה נותן כבר את הפתח גם קדימה להכשרה שלהם, ללמידה שלהם ולעבודה השוטפת שלהם בארגון. אז ככה, ממש לפני שנסיים, כמה טיפים שאני אספתי בדרך כשהתחלתי לעבוד על הפרויקט הזה, ואם הייתם באים אליי ככה לפני שנה שלקחנו את כל הפרויקט הזה אלינו למחלקת ההדרכה, והייתם שואלים אותי מה הייתי משנה, אז אני חושבת שקודם כל להבין שזה תהליך גדול ומורכב, וצריך לפרק אותו לשלבים. ולשלבים גם שאנחנו יכולים למדוד, כלומר, לא רק החלוקה, אנחנו החלטנו שאנחנו לוקחים קודם את התהליך הגדול והגנרי לכל העובדים, ואז צוללים פר תפקיד, ואת שני השלבים האלה אנחנו מודדים, גם את השלב הכללי וגם את השלב של התפקיד. הדבר השני, לא לפחד לאסוף מידע. זה שאספנו מידע תוך כדי וראינו את ההתקדמות ושאלנו את הקבוצת פיילוט שלנו כל שבוע, גם על הלמידה עצמה וגם על התחושה הכללית שלהם, נתן לנו את היכולת לשפר כל הזמן את התהליך ותוך כדי תנועה. והדבר האחרון שאני חושבת שהוא משמעותי, שיש פה win-win situation, גם לעובד וגם לארגון. העובד בעצם מקבל תחושה שהוא לא לבד ושמישהו איתו מלווה אותו לאורך כל התהליך, והארגון בעצם חוסך כסף וגורם לעובד להיות בזמן קצר יותר פרודוקטיבי. וככה טיפ בשבילכם, אני חושבת שאת התהליך שאני מציגה פה היום, לא חייבים לקחת כמכלול. ראיתם, אנחנו ביצענו A/B טסטינג שקבוצה אחת קיבלה רק את האפליקציה, הקבוצה השנייה של הפיילוט קיבלה גם גישה לאפליקציה וגם תהליך שמלווה, אבל באמת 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 כל אחד מכם היום
יכול לקחת מתוך התהליך הזה את מה שמתאים לארגון, לאופי של הארגון, לכם כמחלקה, וכמובן שאני אשמח לעזור ולסייע בכל דבר. אז תודה רבה שהייתם איתנו היום, ונתראה בטח בהמשך הכנס.